אני מקדיש משואה זו לקהילות רועי הצאן האמיצות בבקעת הירדן, שנאלצות מזה תקופה ארוכה להתמודד עם שפע איומים והגבלות. מצד אחד סובלים הרועים מהתנכלויות המתנחלים, המגרשים אותם משטחי המרעה בהם היו מורגלים לראות, מכים את עדריהם, משתמשים ברחפנים כדי להביל את עדריהם, ולא פעם מפעילים אלימות פיזית כלפי הרועים עצמם. ומצד השני נאלצים הרועים להתמודד עם צבא הכיבוש שממרר את חייהם באמצעות הפיכת שטחי מרעה לשטחי אש, שטחי אש עליהם ממוקמים מאחזים שאפילו על פי החוק הישראלי אינם חוקיים, אלו מחזי שוד וגזל שיושבים לצד אחיותיהן ההתנחלויות הבלתי חוקיות גם הן. בין המאחזים האלה הממוקמים בתוך שטחי האש ניתן לציין את החווה של אורי באזור רומזוקה בצפון בקעת הירדן, ואת המאחז שירת העשבים שממוקם גם כן בצפון בקעת הירדן, לא הרחק מאלחמה. יתרה מכך, לא אחת ניתן כלפי הרועים על ידי חיילי הכיבוש שהם בשטח אש, למרות שהשטח מותר למרעה ואינו כלול בשטחי האש. פעמים רבות הסתיימו חילוקי הדעות במעצר הרועים ואף במעצר פעילים שליוו את הרועים. לכולם ידוע כי צהל הוא עושה דברם של מתנחלי בקעת הירדן, אבל בכך לא מסתיימת ההתאמרות. הצבא לא אחת הוציא לפועל הריסה של מבנים הכוללים דירים, מבני מגורים, החרים פאנלים סולריים. ניתק את קהילות הרועים מתשתיות מים. וכל זאת בכדי לייאש את הרועים שיעזבו את אדמתם. הצבא למעשה משמש כזרוע מבצעת של מדיניות הגירוש והטיהור האתני של הפלסטינים בבקעת הירדן. כל זה בזמן שהמתנחלים נהנים ממים זורמים ותשתית חשמל מסודרת. אנו פעילי תאיוש נמשיך ללוות את רועי הצאן ולהגן עליהם מפני תקיפות המתנחלים. והתאמרות הצבא תוך המשך תחזוק יחסי החברות האמיצים שנוצרו בין הפעילים לרועים. ולסיום, בנימה אישית, אני שולח חיבוק גדול לכל קהילת הרועים הפלסטינית, ובמיוחד לחבריי הקרובים עלי ומואנד ואחיהם הקטנים אחמד, מוסא, ג'אבר, שפיק ואדם מחמולת אין חילווה, לתחסין וחמוד עם מיר חדדיה, לבורן מחלת מכחול, לאימן, פאוזי ודיאב מסמרה, ולאחמד ובנו חוסן מפרסיה.